התגלתה פרצה באפליקציה של גן ילדים. הפרצה חשפה מידע אישי רגיש. התגלתה פרצה באפליקציית מובייל של חברה וואי, ומאגר נתוני הלקוחות דלף לרשת. מחדל אבטחה, רשות האוכלוסין חשפה את מזמיני התורים להאקרים. ואתם, מתי בדקתם לאחרונה שהארגון שלכם עמיד בפני פרצות? את מי אנחנו מעניינים בכלל? המערכות שלנו מאובטחות. לנו זה לא יקרה. די לבזבוז הכספים באבטחת מידע. אתם בטוחים שאתם רוצים להיות בסרט הזה? בדיוק בשביל זה פניתי לבידיו. צוות התקיפה של סקוז, מרכז הגנת הסייבר של בידיו, יבצע עבורך את הבדיקה. אנחנו נעשה עבורך את העבודה, ונעזור בתיקון הליקויים, כך שאיתנו לא תתפס עם המכנסיים למטה. האקינג זה המקצוע שלנו. צרו קשר, 03-303-7080.